ואין מה לעשות. חומות יריחו, אני לא יכול לראות לה, לגברת הנכבדה. חומות יריחו. בהתחלה צחקו כולם, פה בארץ, מבקרי המקרא ניסו להגיד, מה פתאום, חומות יריחו, שטויות, דמיונות, הכל, איך אפשר עם שופרות? שבעה ימים להקיף עיר, והחומות ישקעו. היום נתגלו חומות יריחו, ממצא ארכיאולוגי, ויש לי פה את העיתונות. תיבת נוח. נו, תגידו לי, תהיו רציניים. יכול להיות נוח אחד, נשאר בכל העולם, היה מבול, והוא הכניס את כל החיות לטבע, והוא נכנס למשפחתו, והוא נשאר אחרי שנה של גשמים, ויוצא ממעיינות תום רבה, אש לבה רותחת, והוא נשאר לבד, ככה כתוב בתורה. זה נכון או לא נכון? אמר לי פעם אחד מחברי הכנסת, שהוא היום בתפקיד בכיר, לא רוצה להזכיר את שמו, לא להעליב אותו, אמר לי, נו, תיבת נוח היה? היום גילו את תיבת נוח, ויש לי פה צילומים של תיבת נוח שנתגלתה בהרי ארארת. This boat-shaped object right here is Noah's Ark. Teardrop shape here. Some folks say, oh, it's just a fort. It's an old, old fort. Well, it's right under a hill. I don't know anybody who builds a fort under a hill. That would not be too bright. But if that's Noah's Ark, I've got a piece of it right here. You're welcome to come feel it. You may want to wash your hands afterwards because it might have come from the bottom of the ark. I don't know. But just a piece of petrified material from that area. Noah's Ark. I know the Turkish government did a lot of study on it. They think it's Noah's Ark. They even built a visitor center. You can see the picture here of the visitor center. They did find big anchor stones all over the place. There are about 12, I think, of these giant rocks. One of the posters on the wall over there has the pictures of these giant anchor stones. 9,000-pound rocks with holes drilled through the top. Apparently, those were to be what we call drogue stones. Noah had these things hanging over the side of the boat. The purpose being, when the weather got kind of stormy, you dropped the rocks down in. Some folks say, well, hey, wouldn't that slow them down? He wasn't trying to go anywhere. He was just trying to float, okay? He didn't care if he got slowed down or not. A drogue stone would be perfect also if real stormy weather came along. It would turn the boat at a right angle to the waves, so you couldn't roll over sideways. The rocks are dragging behind the boat. They did find about, I think, 12 of those things. Now those big drogue stones are rocks. היום נתגלו בשכבות גבוהות של הרים בכל העולם, שכבות סחף, שמורות שהיה מבול בכל העולם. לא אני אומר את הנתונים, המדע אומר. There are fossils of sea life on every major mountain range. Now, how do you get shells up on top of the Rockies and on every other major mountain range? Out in California, there is a 4-square-mile formation in which are buried about 1 billion herring fish. A shark that has been squeezed down to a half-inch thick shark. On the walls of my office are two fossils, very typical fossils of fish. And if you look at those fossils, you can see that they have been squeezed down almost to the thickness of a sheet of paper before they decayed. Another type of fossil that I think is fascinating is down in Antarctica. Coal. Coal requires lots of vegetation. How in the world could you get coal down in Antarctica? And there are massive layers of it. Alternating layers, some of them 3 and 4 feet thick. Because in Antarctica, it is nighttime 6 months of the year. So how did all that vegetation get there? Do you suppose that vegetation floated there in a worldwide flood? To be perfectly honest with you and candid, I must admit that up until 15 years ago, I was an evolutionist. שעשו בדיקות אחרי שכבשו את סיני, עשו בדיקות ארכיאולוגיות לפי מה שכתוב בתורה, ומצאו את כל מסעי בני ישראל, 42 מסעות, ויסעו מרפידים ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, את כל המקומות מזוהים של יישובים יהודים שהיו במקום. זה אני גיליתי? יש פפירוס בהיידן מ-1888 של איפובר, מצרים מלפני 3,300 שנה, שהמצרי הזה כותב, מתאר מהשטח, עיתונאי, מתאר מהשטח את 10 המכות שהוא רואה בעיניים.
מה הם כל הדברים האלה שמוכיחים? שתורת ישראל אמת לאמיתה? מה הם כל הנבואות שהתורה הזאת אמרה מראש? והוצאתי קלטות על זה מספר 12, 35, 40, קלטת מספר 52. אני אומר גם מה יהיה עוד מעט במלחמת גוג ומגוג. אני מתייחס לשלום עם ערפת לפי התורה בישעיה כפחת. מה עם כל זה שזה מתקיים לעינינו והדברים נאמרו לפני שיקרו? מה עם כל זה? מישהו יכול להתחייב מה יהיה? ספר שעומד במבחן 3,300 שנה. אף אחד לא הצליח להוכיח אחרת. הרמב״ם פוסק בלכות קידוש החודש, הוא חי לפני 750 שנה. הרמב״ם פוסק בלכות קידוש החודש, אומר שהמולד של הלבנה מחודש לחודש היא מקיפה ומגיעה לאותו מקום, זה 29 יממות וחצי היממה ותצג חלקי השעה. ככה פוסק הרמב״ם. אתם יודעים מה זה אומר? מספרית 29 יממות פסיק 530-59. דיוק מדהים. איך יכול להגיד הרמב״ם שזה מה שלוקח ללבנה להסתובב? היה טלסקופים בזמנו? ואם היום יש טלסקופים, אפשר לראות את זה? אפשר לדייק עד האלפית? והוא פוסק להלכה. לפני מספר שנים, על ידי לוויין, האמריקאים מבשרים לעולם, הצלחנו למצוא כמה זמן לוקח בדיוק לירח להסתובב מנקודה אחת עד שהוא חוזר בחזרה. והתוצאה היא 29.530-59. איך ידע הרמב״ם לפני 750 שנה, על פי הגמרא שנכתבה 2,000 שנה קודם? מאיפה יש לו מכשירים כאלה? מי יכול לדעת כזה דבר? יהודים יקרים, מי שלא הלך לסמינר הוא בור ועם הארץ. הוא לא יודע יהדות, הוא לא מבין בכלל איפה הוא חי, הוא לא יודע מה המתנה שהוא קיבל כשהוא נהיה יהודי. אין לנו מושג להעריך את עצמנו, אנחנו מזלזלים בעצמנו בחינם. אתם מבינים דבר כזה? התורה אומרת איזה דגים יש בים? התורה אומרת איזה בהמות וחיות מאות יש בעולם? היא אומרת לא תמצא אחרים, ואם תמצא אתה יכול להכחיש את התורה. איך יכולה התורה להתחייב? איך התורה יכולה להתחייב מראש על דברים כאלה? ואם ימצאו? מי יכול להתחייב? מישהו שחה בכל האוקיינוסים וראה כמה דגים יש להם סנפיר וקסקסת? מישהו בדק כמה מפריסי פרסה ומעלה גירה? והתורה אומרת מספרים מדויקים ואת השמות שלהם, ואומרת ולא תמצאו אחרים. מי יכול להגיד כזה דבר? התורה הזאת אומרת שמי שישמור את השמיטה בזמן בית המקדש בשנה השישית, השטח שלו יביא פי שלוש. 1,200 שנה בתי מקדש, 410 ו-420 ועוד שלושה משכנות. 1,200 שנה ופעם אחת לא היה זיוף. התורה מתחייבת. כשעולים כל עם ישראל לרגל, עולים עם ישראל לרגל, כתוב יראה כל זכורך את השם אלוקיך. כל הזכרים עולים שלוש פעמים בשנה ירושלים לרגל, כל הזכרים. זאת אומרת פעמיים בשנה, שבוע של פסח, שבוע של סוכות, המדינה מתרוקנת, כולם עולים לירושלים לרגל, הנשים והילדים נשארים בבתים לבד, והתורה מתחייבת, לא יחמוד איש את ארצך, בעלותך לראות את פני השם אלוקיך. כשאתם תעלו לרגל, 1,200 שנה, תראו שפעם אחת לא יתקפו אתכם בימים האלה. אבל מסביבנו אויבים,
ויודעים שהיהודים עולים לרגל, ופעם אחת לא תקפו אותנו 1,200 שנה. מישהו יכול להתחייב על כזה דבר? זה היה אחד מהדברים ששכנע את הרב אורי זוהר לבדוק קצת. אני מכיר אותם, הם גידלו אותי 40 שנה לכפירה ביהדות, לכפירה בתורה, לאמונה בסטלין בר מינן, יימח שמו וזכרו. כאשר היה שם משפט הרופאים, שהרוצח הנבל הזה רצח יהודים, חינכו אותי, אלה שהיום מדברים נגד תורה ויהדות, אלה שהם יושבים בכנסת, מדברים בשם מדינת ישראל, נגד השחורים, נגד אנחנו הגנבים, אנחנו הבוצעי בצע. אותי חינכו לזה, הם לא יכולים לשקר אותי. לי הוכיחו בשלוש דקות שיש בורא לעולם. אחרי 40 שנה שהכניסו בכפירה, בשלוש דקות. כשהוא אמר זה כתבו אנשים, כי ככה הוא למד ברובל ובקסית. ככה אמרו לו הברנג'ה. אז הוא בא לרב ואמר לו כל מיני שטויות. אז הוא אמר לו בוא חוכמולוג, אני אסביר לך משהו, בוא חמודי. תגיד לי, הספר הזה, אתה חושב שהוא ככה כל אחד יכול לכתוב? בוא תגיד לי, איזה סופר יעשה את השטות של החיים שלו, הוא יעמוד מול מיליונים אנשים, ויתחייב שככה וככה יהיה, ואם לא יהיה, יהרגו אותו. ומה השווי של הספר הזה? פשלה אחת רק. הספר הזה, 3,300 שנה, אי אפשר למצוא דבר אחד שלא מתקיים. אתם יודעים מה קרה? איי. המדען ציגלר מספר. בזמנו, שולי, חברת הכנסת, גילתה שיש חזיר שהוא לא כמו שכתוב בתורה. גילתה, כתבו בכל העיתונים, נמצא חזיר לא כמו שכתוב בתורה. ואז כולם הבינו, זהו, נגמר הסיפור. אתם יודעים, זה דבר מדהים. באמת מה שמצאו זה קופי של חזיר. מי שרואה אומר, הנה, זה חזיר. אבל הגמרא אומרת שיש בריאה אחת בעולם, שהבריאה הזאת, יש לה שתי שדרות ושתי דבשות. כך אומרת הגמרא. שתי שדרות, שתי דבשות. לקחו את הבריאה הזאת, עשו לה רנטגן, ומראו שתי שדרות, שתי דבשות. מבחוץ היא נראית אותו דבר. פנימית היא שונה מן החזיר בתכלית. הפלא ופלא. אתם יודעים שיש עכשיו עמותות של צער בעלי חיים. היו שני משפטים גדולים. אחד מהם היה בבריטניה, בעקבות משפט שזכו בו הגויים. הם יצאו נגד השחיטה היהודית, והם אמרו שהשחיטה היהודית היא עושה צער בעלי חיים. כשלוקחים סכין ושוחטים את הבהמה מצווארה, יש לה צער. ומה שהם מכים את הבהמות שלהם עם מכות חשמל, והורגים את הבהמה במכות חשמל, אין לה צער. והם הלכו לבית משפט וזכו. בבריטניה הלכו בעקבותיהם ורצו לפסול את השחיטה. הרבנים הגיעו למשפט ואמרו שאין לה בהמות צער. באו המומחים של הגויים ואמרו להם שזה לא נכון, יש צער. אז היהודים אמרו שזה לא מגיע עד למוח. לא מגיע עצבים עד למוח מהמקום ששוחטים היהודים.
לכן הבהמה לא יודעת אפילו ששוחטים אותה. הגויים אמרו, אם זה ככה, אנחנו נביא ממצאים. הלכו, חזרו אחרי זמן, והביאו ראיות, שאכן יש דבר כזה שנקרא, לא זוכר את השם שלו עכשיו המדעי, יש שמגיע דרך חוד השדרה עד למוח. הרבנים שמעו כזה דבר, תנו לנו זמן. הלכו, אחרי כמה זמן חזרו לבית משפט, ואמרו, הגויים צודקים. אבל רק בבהמות הטמאות יש את אותו עצב שמגיע למוח. בכל הטהורות אין. וזכו היהודים במשפט. אתם שומעים מה אני אומר? כשהתורה אמרה שאסור לצער בעלי חיים, צער בעלי חיים זה דאורייתא, התורה אוסרת לצער בעלי חיים. והתורה אמרה שצריך לשחוט. והתורה אמרה מאיפה לשחוט. אז ודאי שהתורה לא תעשה צער לבעלי חיים אם היא אמרה שאסור לעשות צער. אבל אם המשפט הזה לא היה מתברר, לא הייתה לנו עוד ראיה לאמיתות התורה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מגלה לנו עוד דבר ועוד דבר. בדורות קודמים אי אפשר היה להוכיח. היום עם התפתחות המדע אפשר להוכיח את הדברים. אנחנו מודים למדע שעוזר לתורה לעמוד בגרסתה האמיתית. מגיע להם מחיאות כפיים.